אנחנו מכאן רוצים להמשיך באותו עניין, באותו נושא, חודש הרמדאן בפתח, במוקד סוגיית הר הבית ותפילות המוסלמים, עשרות האלפים שצפויים להגיע למתחם ההר. כידוע, המקום הזה נפיץ מאוד והופך להיות גם מוקד לטרור ולתקיפת יהודים ואנשי כוחות ביטחון במהלך תפילות החודש. היה מי שרוצה ורצה להציב מגנומטרים, כפי שמקובל, למשל בתפילות ברחבת הכותל, כל באי הכותל עוברים במגנומטר לפני כניסתם, אבל הדבר הזה נופל בבג"ץ, ואנחנו בעניין הזה רוצים לומר שלום ליקותיאל אפשטיין, ממגישי העתירה להצבת מגנומטרים בהר הבית. שלום לך, בוקר טוב. היי, בוקר טוב. כמו שציינת, זה לא רק בכותל, זה גם בהר הבית, בכניסה של היהודים בשער הלל, יש שם כניסה ליהודים, שגם הם שם צריכים לעבור במגנומטר, ויותר מזה גם תיירים. כן, אז יקותיאל, בוא תן לנו באמת את הרקע לעתירה שלכם, מאיפה היא מגיעה, אחר כך נדון כמובן בתוצאות שלה ובהחלטה. אוקיי, אז תנועת בני הר המוריה, זה תנועה של הר הבית, פרשה, הגישה עתירה לבג"ץ, באמת לא הגיוני, שום בחינה, גם מבחינה, בכל בחינה הגיונית, לא הגיוני שיהודים יצטרכו לעבור במגנומטר, בזמן שבג"ץ עובר, בזמן שמוסלמים עוברים בשערים רגילים, בלי שום בדיקה ביטחונית, ויותר מזה גם, מתי שהיה פיגוע לפני כמה שנים, שמו מגנומטר, ואחרי המגנומטר החליטו, אחרי שעשו פרעות, אז החליטו להוריד את המגנומטר. כן, ובאמת, אז אתם עותרים לבג"ץ, אומרים, ראוי שיהיה מגנומטרים בכניסה להר הבית להגנה על שלומם וביטחונם של המתפללים היהודים, של כוחות הביטחון. מה אתם מקבלים בתשובה? בג"ץ דחה את העתירה, לא יראה שם שום ביסוס גדול לתביעה, ויותר מזה, גם ראש אמ"ן בעצמו הזהיר ואמר שרמדאן הולך להיות מלחמת דת בהר הבית, ככה ראש אמ"ן הזהיר אתמול ראיתי. כן, ובעצם החשש הגדול הוא ממה, יקותיאל? אתה מכיר היטב את האזורים הללו, את הנפשות, מה אתה צופה או חושש שעלול לקרות בהר הבית במהלך הרמדאן? מה שקורה כל שנה, הסתה לטרור, טרור בעצמו, זריקות אבנים על שוטרים, זה דבר שקורה כל שנה, ואפשר להגיד שזה בכל חג, לא דווקא ברמדאן. בכל חג מוסלמי הם הופכים את הר הבית למלחמת דת, שמעלה וזורקים הרבה משקים, והיו מקרים שרצחו שוטרים להר הבית, אבל עצוב שמשטרת ישראל, והכי חשוב, עצוב שגם השר בן גביר, במקום לעשות את מה שצריך לעשות, מתחיל לכתוב ציוצים בטוויטר, במקום לעשות מה שהוא באמת יכול לעשות. כן. הוא כרגע עוסק בקמפיין בחירות, במקום להתמקד במה שהוא צריך לעשות. אז בהחלט הוא מתנהג באופוזיציה בתוך הקואליציה. כן, אז אלו הדברים בעניין המגנומטרים בהר הבית, ניסיון העתירה שנדחה על ידי בג"ץ. יקותיאל אפשטיין מבני הר המוריה, תודה לך, תודה, ושיהיה לנו חודש שקט ורגוע. מתכוון. תודה רבה.